פרק ז. ואת ביתו בנה שלמה 13 שנה, ויכל את כל ביתו, ויבן את בית יער הלבנון, 100 אמה אורכו ו50 אמה רוחבו, ו30 אמה קומתו, על 4 טורי עמודי ארזים, וכרותות ארזים על העמודים. וספון בארז ממעל על הצלעות אשר על העמודים, 45 עשר עטור, ושקופים 3 טורים, ומחזה אל מחזה 3 פעמים, וכל הפתחים והמזוזות רבועים שקף, ומול מחזה אל מחזה 3 פעמים. ואת אולם העמודים עשה 50 אמה אורכו ו30 אמה רוחבו, ואולם על פניהם, ועמודים ועב על פניהם, ואולם הכיסא אשר ישפוט שם, אולם המשפט עשה, וספון בארז מהקרקע עד הקרקע. וביתו אשר ישב שם, חצר האחרת מבית לאולם, כמעשה הזה היה, ובית יעשה לבת פרעו אשר לקח שלמה, כאולם הזה. כל אלה אבנים יקרות כמידות גזית, מגוררות במגרה מבית ומחוץ, וממסד עד הטפחות, ומחוץ עד החצר הגדולה. ומיוסד אבנים יקרות, אבנים גדולות, אבני 10 אמות ואבני 8 אמות. ומלמעלה אבנים יקרות כמידות גזית וארז. וחצר הגדולה סביב 3 טורים גזית, וטור קרוטות ארזים, ולחצר בית אדוני הפנימית ולאולם הבית. וישלח המלך שלמה, ויקח את חירם מצור. בן אישה אלמנה הוא, ממטה נפתלי, ואביו איש צורי, חורש נחושת, וימלא את החוכמה, ואת התבונה, ואת הדעת, לעשות כל מלאכה בנחושת. ויבוא אל המלך שלמה, ויעש את כל מלאכתו. ויצר את שני העמודים נחושת, 18 אמה קומת העמוד האחד, וחוט 12 אמה יסוב את העמוד השני. ושתי חותרות עשה לתת על ראשי העמודים מוצק נחושת, 5 אמות קומת הכותרת האחת, ו5 אמות קומת הכותרת השנית. סבכים מעשה סבכה, גדילים מעשה שרשרות, לכותרות אשר על ראש העמודים, 7 לכותרת האחת, ו7 לכותרת השנית. ויעש את העמודים ו2 טורים סביב על הסבכה האחת, לכסות את הכותרות אשר על ראש הרימונים, וכן עשה לכותרת השנית. וכותרות אשר על ראש העמודים, מעשה שושן באולם, 4 אמות. וכותרות על שני העמודים, גם ממעל מלעומת הבטן, אשר לעבר הסבכה והרימונים, 200 טורים סביב, על הכותרת השנית. ויקם את העמודים לאולם האכל, ויקם את העמוד הימני, ויקרא את שמו יכין, ויקם את העמוד השמאלי, ויקרא את שמו בועז. ועל ראש העמודים מעשה שושן, ותתום מלאכת העמודים. ויעש את הים מוצק 10 באמה, משפתו עד שפתו, עגול סביב, 5 באמה קומתו,
וקו 30 באמה יסוב אותו סביב, ופקעים מתחת לשפתו סביב סובבים אותו, 10 באמה מקיפים את הים סביב, שנטורים הפקעים יצוקים בצוקתו. עומד על 12 בקר, 3 פונים צפונה, ו3 פונים ימה, ו3 פונים נגבה, ו3 פונים מזרחה, והים עליהם מלמעלה, וכל אחוריהם ביתה. ועוביו טפח, ושפתו כמעשה שפת כוס, פרח שושן, 2,000 בת יחיל. ויעש את המכונות 10 מחושת, 4 באמה אורך המכונה האחת, ו4 באמה רוחבה, ו3 באמה קומתה. וזה מעשה המכונה, מסגרות להם, ומסגרות בין השלבים. ועל המסגרות אשר בין השלבים, אריות, בקר וכרובים, ועל השלבים, כן ממעל, ומתחת לאריות ולבקר, לויות מעשה מורד. ו4 אופני נחושת למכונה האחת, וסרני נחושת, ו4 פעמותיו כתפות להם, מתחת לכיור הכתפות יצוקות, מעבר איש לויות. ופיהו מבית לכותרת, ומעלה באמה, ופיה עגול מעשה חן, אמה וחצי האמה, וגם על פיה מקלעות, ומסגרותיהם מרובעות, לא עגולות. ו4 האופנים למתחת למסגרות, וידות האופנים במכונה, וקומת האופן האחד, אמה וחצי האמה. ומעשה האופנים כמעשה אופן המרכבה, ידותם וגביהם וחישוקיהם וחישוריהם, הכל מוצק. ו4 כתפות אל 4 פינות המכונה האחד, מן המכונה כתפיה. ובראש המכונה חצי האמה, קומה עגול סביב. ועל ראש המכונה ידותיה ומסגרותיה ממנה. ויפתח על הלוחות ידותיה, ועל מסגרותיה קרובים, אריות ותימורות, כמער איש ולויות סביב. כזאת עשה את 10 המכונות, מוצק אחד, מידה אחד, קצב אחד לכולנה. ויעש 10 חיורות נחושת, 40 בת יחיל, הכיור האחד, 4 באמה הכיור האחד, כיור אחד על המכונה האחת, ל10 המכונות. וייתן את המכונות 5 על כתף הבית מימין, ו5 על כתף הבית משמאלו, ואת הים נתן מכתף הבית הימנית קדמה ממול נגב. ויעש חירום את הכיורות ואת היעים ואת המזרקות, ויכל חירם לעשות את כל המלאכה אשר עשה למלך שלמה בית אדוני. עמודים 2 וגולות הכותרות אשר על ראש העמודים 2, והסבכות 2 לכסות את 2 גולות הכותרות אשר על ראש העמודים, ואת הרימונים 400 לשתי הסבכות, 2 טורים רימונים לסבכה האחד, לכסות את 2 גולות הכותרות אשר על פני העמודים. ואת המכונות 10, ואת הכיורות 10 על המכונות. ואת הים האחד, ואת הבקר 12 תחת הים, ואת הסירות ואת היעים ואת המזרקות ואת כל הכלים האלה
אשר עשה חירם למלך שלמה בית אדוני נחושת ממורת. בכיכר הירדן יצקם המלך, במעבה האדמה בין סוכות ובין צרתן. וימנח שלמה את כל הכלים מרוב מאוד מאוד, לא נחקר משקל הנחושת. ויעש שלמה את כל הכלים אשר בית אדוני, את מזבח הזהב ואת השולחן אשר עליו, לחם הפנים זהב, ואת המנורות חמש מימין וחמש משמאל, לפני הדביר זהב סגור, והפרח והנרות והמלקחיים זהב, והסיפות והמזמרות והמזרקות והכפות והמחתות זהב סגור, והפוטות לדלתות הבית הפנימי, לקודש הקודשים, לדלתי הבית, להיכל זהב. ותשלם כל המלאכה אשר עשה המלך שלמה בית אדוני, ויבא שלמה את קודשי דוד אביו, את הכסף ואת הזהב ואת הכלים, נתן באוצרות בית אדוני.